שמחה כמו שאת, כל הזמן מלאה אור וחיננית, שתמשיכי לחייך כל החיים, שתמיד תהיי בריאה, שמחה, שתצליחי בכל אשר תעשי. אני כל כך מתגעגע אלייך, אוהב אותך מלא מלא, את ילדה לתפארת, אני כל כך שמח שאת אחיינית שלי, אני אוהב אותך מפה ועד לשמיים. אין לי איך לתאר כמה אני מתגעגע אלייך. אני מאחל לך את כל הטוב שבעולם, שתהני בבת מצווה. הלב שלי תמיד איתך, גם אם אני רחוק באמריקה, אני תמיד איתך. אני אוהב אותך מלא מלא, ומאחל לך את כל הטוב שבעולם. תמשיכי להיות ילדה מדהימה כמו שאת, ומוכשרת, ואין עלייך, את הכי יפה בעולם, ואני מת עלייך. שולח לך המון נשיקות וחיבוקים, ואני מת לחבק אותך, ובעזרת השם בקרוב ניפגש, תבואו כולם, כל המשפחה, ונהיה ביחד, ונעשה חיים משוגעים באמריקה, ואני אוהב אותך הכי בעולם, ושיהיה לך בת מצווה מדהימה, ואני אהיה איתך בעזרת השם הבת מצווה, ואני אהיה את הוידאוים והכל, ואני רוצה שיהיה לך הכי כיף בעולם, כי הכי מגיע לך. את ילדה מדהימה, ואת ממש נותנת גאווה לכל המשפחה על מי שאת, ואני שמח מאוד שאת אחיינית שלי. ועוד פעם, אני אוהב אותך מלא, שרוף עלייך, יפיופה.